סוג הסרטים שאני עושה, קודם כל זה מתחיל בשיר. גם אני הייתי פעם מאוהב ילדה, מהאש הזאת נשרפתי, זה כאב נורא. זה מילים מהחיים. אבי ביטר, זמר קסטות מצליח, שואב את החומרים ליצירתו מהחיים עצמם, בשירים, ועכשיו גם כשחקן ראשי בסרט, המבוסס על סיפור חייו. את הסרטים שלו לא מציגים כמעט בבתי הקולנוע. מוכרים אותם, כמו את הקסטות, בתחנה המרכזית בתל אביב ובעיירות הפיתוח. ההצלחה גדולה, כך הוא טוען. אצלנו בשכונה הגבוהה את מקבלת יחס חם, שיפודים, קבב, כפרה, ממי, צ'וקי, מוקי. אצלכם אין את זה. סליחה, אני לא רוצה שתשלה את עצמך, כי אני לשכונת עוני לא מתקרבת. אני למוזיקה המזרחית לא מתקרבת. העלילה פשוטה. בחור מזרחי מתאהב בצפונית מתל אביב. ההורים שלה דוחים אותו. האהבה גובעת ורגשות התסכול גוברים. הרבה רגשות, דמעות, דרמה מהחיים. בסרט החדש, מבט כואב, המצולם בימים אלה, כבר אין שחקנים אשכנזים. ואז נעבור לסצנת הרצח. במאי הסרט, היחיד שלמד קולנוע, הוא ימין מסיקה, יליד הקטמונים בירושלים, בוגר כיתה ג' וממקימי תנועת האוהלים. ומה התפקיד שלך בסרט? אני הבמאי. הבמאי, הצלם, התאורן והסאונדמן. אני כמעט הכל. זה לא יותר מדי בשביל אדם אחד? זה באמת קשה, זה שוחק לגמרי, אבל אין ברירה, כי אין תקציב. עלות הפקת סרט באורך מלא מגוחכת בתנאי השוק. $25,000 בלבד. כולם עובדים בהתנדבות. כל שחקן מחליף במהלך הסרט לפחות 4 זהויות. זה לא מיוט, אתה אומר, הרי את מקודשת לי כדת משה. לא, אסור, מה זה, היא מקודשת באמת, מה קרה לך אתה? זה סתם, זה סרט. אז מה, זה מקודש באמת, יש פה עדים. לא, אז יש לך קטע אפשר להגיד בשביל ירושלים, רק יש בירת הקוד, זה מותר.